בציטוט הזה אנחנו נחבר את כל הנקודות שבלב, כדי שניצור רשת גדולה, חזקה ותומכת בגברים, והם יידחפו למעלה ויביאו לנו את האור. אנחנו הנשים שלכם נעשה מה שעבורו נולדנו לעשות, ואתם הגברים תעשו מה שעבורו נולדתם לעשות, ויחד נבנה את הכלי. החיסרון שלנו היא המקפצה שלכם, אז לכו גלו את האור. דברים יקרים שלנו, אנחנו הנשים תומכות בכם ככל שאנחנו יכולות, הכי חזק, כי אנחנו יודעות שאתם הנבחרים, שאתם היחידים שיכולים להביא לנו את האור. אז לחיים דברים האהובים שלנו. גברים יקרים, אני מתור נשי מאוד מאוד רצה שאתם הצליחו בהכל, ואנחנו מצד שלנו רוצים להגיע לכם חיות, אנרגיה ושמחה. טיפסו בבטחה בסולם המדרגות. הכלי הנשי היא רשת הביטחון שלכם. גברים יקרים, אנחנו הנשים נציף אתכם בים של אהבה, אתם תציפו אותנו בים של אור. אנחנו הנשים משתוקקות שאתם הגברים תתחברו ביניכם מאהבה. אנחנו הנשים נעשה את העבודה שלנו ולאחד את הכישרונות שלנו לכישרון אחד כדי שיהיה לכם כוח להמשיך את העבודה שלנו. גברים ענקיים, אתם מסוגלים, יכולים להביא לנו את האור ואנחנו מחכות לו. אני רוצה שעוד בחיים שלנו, אנחנו כולנו הגיעו עד מדרגה ראשונה לרוחניות.